צלי שר, לחץ על בן שושן. ריקן עם הכדור הזה לסדייב, לרשת! 1-0 לביתר ירושלים! זה קורה בדקה 48, וכל הביתרים מריעים עכשיו. זה היסטוריה בביתר ירושלים. שחקן מוסלמי מבקיע עבור המועדון הזה. ביתר עולה לעיתון 1-0. קודם כל אין נבדל פה, אם אין נגיעת יד בעצירה של סדאייב, הזווית הזאת לא מספיק טובה. בואו ונבדוק, גם זאת לא זווית מספיק טובה. האם חלק מאוהדי ביתר ירושלים עכשיו נוטשים את טדי? כן, כן, נוטשים את טדי בגלל שסדאייב הבקיע. וזו המחאה שלהם על כך שסדאייב הבקיע את השער לזכות ביתר ירושלים. אני לא מכיר תופעה כזו בעולם. הם לא מוכנים לסבול את העובדה שסדאייב, הצ'צ'ני המוסלמי, הבקיע את השער לזכות ביתר ירושלים. ואתה יודע מה? אם זו התגובה שלהם, ביתר יכולה להסתדר בלעדיהם.